אוקיי, שלום לכולם. אני שמח לפתוח את מושב הראייה בכנס או בוועידה השנתית של האגודה הישראלית לאקולוגיה וסביבה. כמקובל, יש לנו כרגע 5 מרצים, אולי יצטרף עוד אחד. לכל אחד מהמרצים יש 15 דקות, ממנה 12 דקות להרצאה ו3 דקות אינשאללה לתשובות לשאלות. אני אנצל את זכותי רק להזכיר למרצה שהוא מתקרב לסיום 12 הדקות, אחרי 10 דקות אתן התראה ביד או בכל. אנא התחשבו, כל מי שרוצה לשאול שאלות, תעשו את זה ב-Q&A, אני אברור את השאלות לפי הזמן והעניין הציבורי, והמרצים יגיבו. שאר הקומוניקציה יכולה להיות ישירות מול כל מרצה ומרצה, הכתובות מייל נמצאות באתר, אנא השתמשו בהם. המרצה הראשון שלנו יהיה נבו, נכון? אני פה מולי את התוכנית. נבו סגי. הראשון. אני גם מבקש משאר המרצים שאם יש תקלה, יהיו מוכנים להתראה מיידית ויכנסו, אני אכניס אחד מכם במקום המותקל. נבוא ידבר על תחוונים, איזופודים ופחמן באינטראקציות שונות. טוב, תודה רבה, אני נבוא סגי מהמעבדה של דרור אבלנה באוניברסיטה העברית בירושלים, וכפי שאתם בטח רואים, אני אדבר על אוקיי. אני אדבר על ראייה מעט שונה מההרצאות הבאות, אבל יש הרבה נקודות דמיון כמו שבטח אנחנו נראה בהמשך. אני אתחיל בשאלה. כאשר אנחנו שומעים את המילים מערכת אקולוגית, על מה אנחנו חושבים? אז אולי המרכיב הכי בסיסי במערכת זו הצמחייה. ולצמחייה יש חשיבות מהרבה מאוד בחינות. למשל, הצמחים מכניסים פחמן, אנרגיה למערכת בפוטוסינתזה, אבל גם פולטים CO2 בחזרה לאטמוספירה בנשימה שלהם. בנוסף, הם גם שואבים נוטריאנטים מהקרקע, וגם מתים ואחר כך מתפרקים ומאשירים את הקרקע בנוטריאנטים. תפקיד אולי לא פחות חשוב זה עיצוב הקרקע על ידי השורשים של הצמחים, וכמובן הצמחייה מהווה מזון לבעלי חיים מסוימים שבהמשך מהווים מזון לבעלי חיים אחרים. אבל מה קורה במדבר? איפה שיש מעט מאוד צמחייה, החלל הזה לא נשאר פנוי. כל המרווחים בין השיחים שאנחנו רואים כאן, הקרקע שם מכוסה בשכבה רציפה, שנקראת קרום קרקע ביולוגי, והיא מורכבת מאורגניזמים כמו ציאנובקטריה וחיידקים אחרים, חזזיות, עצות, חווים ופטריות, כאשר חלק מהאורגניזמים האלה מייצרים סיבים ומפרישים סוכרים, שעוטפים את גרגרי הקרקע ומדביקים אותם ויוצרים את שכבה הרציפה והמלוכדת הזאת, כאשר הקרומים בעצם משלימים הרבה מאוד מהפונקציות החסרות שחסרות במדבר בגלל שיש פחות צמחייה, בין השאר מחזור פחמן, 10% מקיבוע הפחמן בסביבות יובשניות בכלל מבחינה גלובלית, זה עבודה של קרומי קרקע ביולוגיים, כאשר ככל שהסביבה יותר יובשנית, ככה החלק של הקרומים הוא גדול יותר. מבחינת עיצוב הקרקע, באמת, איפה שאנחנו רואים הפרות מאוד חזקות של הקרום, כמו איפה שיש חריש או ראיית צון מאוד אינטנסיבית, אנחנו רואים סחיפת קרקע מאוד חזקה, והדבר אולי הכי בסיסי והכי חשוב במדבר זה מים. ולקרומים יש תפקיד מאוד חשוב בביסות החלחול של המים והנגר העילי באירועים שיטפוניים, וככה הם משפיעים לאן ילכו המים במדבר, וכתוצאה מכך גם לאן הנוטריאנטים ילכו. וכמובן, גם את הקרומים יש מי שאוכל, כמו למשל חביות או שבלולים, אבל בניגוד
להשפעה של מארג המזון על התפקוד של הצמחייה העילאית או הווסקולרית במערכות אחרות שמאוד נחקרו, בעצם ההשפעה של הבעלי חיים, של בעלי החיים שניזונים מהקרום על התפקוד של הקרום, כמעט לא נחקרה בכלל. וזו בעצם השאלה שאנחנו ניגשים עליה, כיצד ראייה של מיקרוביבורים משפיעה על התפקוד של קרומי קרקע במדבר. באופן אינטואיטיבי, אנחנו יודעים שאם יש יצרן ואם יש צרכן, אז הצרכן יוריד את התפקוד של היצרן. כלומר, ככל שעומס הראייה יהיה גבוה יותר, ככה אנחנו נצפה לירידה בתפקוד. אבל כבר הראו בצמחים וסקולריים שהעסק הזה הרבה יותר מורכב, בעצם הראו שרמות היצרנות מגיעים לערך מקסימלי, דווקא ברמות ראייה בינוניות, הראו את זה בגנו בסרנגטי, והראו את זה גם במערכות אחרות, וזה הוביל לניסוח של היפותזת הראייה האופטימלית, וראו דפוסים דומים גם בציאנובקטריה, מביצות מלח בסוואלבארד, ששם גם מראים קצבים גבוהים ביותר של קיבוע חנקן, ברמות ראייה בינוניות של קולמבולה במקרה הזה. ועם שתי ההשערות האלה אנחנו ניגשים לשאלה הזאת, שתי השערות אלטרנטיביות, אבל שאלה נוספת שאנחנו שואלים, האם ההשפעה של הראייה היא גם ארוכת טווח, או שישנה התאוששות מהירה? אז הרבה מאוד מהמחקר בקרומי קרקע עד כה התמקד ביכולת ההתאוששות של קרום הקרקע מהפרעות אנתרופוגניות, כמו למשל ראיית צאן אינטנסיבית או רמיסה על ידי רכבי שטח. ומצד אחד אנחנו יודעים שלקרומים יש יכולת התחדשות בתגובה ממש להרטבה מינימלית, הקרום יכול להגיע לפעילות מלאה. מצד שני, בניסויים שבהם הסירו את הקרום לחלוטין בשטחים של כמה מטרים רבועים, אז ראו שלוקח בין שנים ועד עשרות שנים עד שהקרום חוזר לעצמו. אבל מה שחשוב לשים לב פה זה שמנקודת המבט של האורגניזמים שחיים בקרום, מדובר בהפרה מאוד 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 חזקה. בשם האנלוגיה אפשר לחשוב על זה כמו בירוש של מאות ואלפי דונמים ביער הגשם. אבל מה שאנחנו מדברים פה זה הפרה הרבה יותר עדינה, אך כזאת שקורית כל הזמן ובכל מקום, וזה הראייה של המיקרוביבורים. אנחנו באנו לחקור אותה במערכת האקולוגית של הר הנגב, כפי שהיא מיוצגת בחוות המחקר בעובדת. הקרום שם הוא מאופיין בדומיננטיות של ציאנובקטריה, בעיקר משני המינים הללו, נוסטוקונקטיפורמה ומיקרוקולרס וגינטוס, והרועה הוא תחוון המדבר. זה בעצם סרטן יבשתי שחי במחילות משפחתיות, שיא הפעילות שלו הוא בקיץ כשהקרומים פחות פעילים, ולעומת זאת הוא בכלל לא פעיל במשך רוב החורף, כאשר הקרומים יותר פעילים בתגובה לאירועי הרטבה של גשמים. וכדי לבחון את ההשפעה של תחוון המדבר, ביצענו ניסוי מעבדה, שראשית התחלנו בכך שאספנו קרום מהשטח, והקרום עבר הומוגניזציה, ייצרנו תרביות, שאותם גידלנו בתנאים מבוקרים של אור, טמפרטורה ולחות. בהמשך אספנו תחוונים מהשטח וחילקנו אותם לקבוצות בכפולות של 5 כדי ליצור גרדיאנט בעומס הראייה, הכנסנו אותם לקופסאות, נתנו להם להתאקלם, ואז הכנסנו לשם את דוגמאות הקרום למשך של יומיים של ראייה, ובסופו של דבר מדדנו נשימה בקרומים על ידי הרטבה, הכנסה לאינקובציה של 48 שעות, אז מדידה של רמות ה-CO2, ומדדנו גם את קצב קיבוע פחמן, שוב על ידי הרטבה, הכנסה לתא אטום, ואז החדרנו לתוך התא הזה CO2, מואשר באיזוטופ היציב C13, בסוף דגמנו את הקרומים ומדדנו את אחוז הפחמן ויחס האיזוטופים, וכך יכולנו לחשב את קצב קיבוע הפחמן. אבל בגלל שרצינו לבדוק גם את קצב ההתאוששות, אז היו כמה שלבים למדידות, התחלנו עם 120 דוגמאות שמדדנו בהם נשימה, מתוכם לקחנו 40 למדידות קיבוע, כיוון שהמדידות האלה הן הרסניות, נתרנו עם 80 קרומים שהרטבנו אותם, שבוע לאחר מכן מדדנו בהם נשימה, שוב 40 נלקחו למדידות קיבוע,
ה-40 הנותרים שוב הורטבו, ולאחר כשבוע נמדד בהם נשימה וקיבוע. ועכשיו לתוצאות. אז דבר ראשון, אנחנו רואים שככל שיש יותר תחבנים, ככה המסה של הקרומים יותר ירדה במהלך הטיפול הראייה, כלומר, אפשר להשתמש במספר התחבנים כמדד לעומס הראייה, והוא מדד טוב. אפשר לראות את זה גם בתמונה הזאת, אנחנו רואים פה שתי דוגמאות של קרום, אחד, העליונה לא עברה ראייה, והתחתונה עברה עומס ראייה גבוה, בעליונה אנחנו, שניהם עברו הרטבה, ואנחנו רואים בעליונה כתמים ירוקים של האורגניזמים של הקרום, ואנחנו לא רואים אותם בדוגמה שעברה ראייה. מבחינת נשימה, אנחנו רואים שככל שהעומס הראייה היה גבוה יותר, כך רמת הנשימה הייתה נמוכה יותר. והדפוס הזה בסך הכל נשמר גם במדידה השנייה, לאחר הרטבה אחת, אבל לאחר שתי הרטבות ההשפעה של הראייה על הנשימה התבטלה, ואם אנחנו רוצים להסתכל עכשיו על השינוי בין המדידות, אז בין המדידה הראשונה לשנייה אין שינוי משמעותי, ובין המדידה השנייה לשלישית אנחנו רואים שיש עלייה באופן כללי ברמות הנשימה, וככל שהראייה הייתה גבוהה יותר, ככה העלייה הייתה גבוהה יותר בנשימה, כלומר ההתאוששות הייתה דיפרנציאלית. אם מסתכלים על קצב קיבוע פחמן, אז אנחנו רואים שאין אפקט של הראייה על קצב הקיבוע מיד לאחר טיפול הראייה, וגם לאחר הרטבה ראשונה וגם לאחר הרטבה שנייה. אז אם נרצה לסכם את הממצאים שלנו, אנחנו רואים שיש פה פוטנציאל להשפעה משמעותית של ראיית תחוון המדבר על מחסור הפחמן, שמתבטאת בכך שהייתה ירידה בפעילות המיקרוביאלית, כלומר בנשימה, ככל שהראייה הייתה גבוהה יותר, וזה בהתאם להיפותזת ההשפעה הפשוטה. מצד שני, לא ראינו השפעה על קצב קיבוע פחמן, וגם כן ראינו התאוששות מהירה של הקרומים לאחר הרטבה. עכשיו, אני יודע שמדובר רק בתוצאות ראשוניות ורק בניסוי מעבדה, אבל אנחנו עכשיו מנסים לחקור את השאלות האלה בכל מיני כיוונים. דבר ראשון, לראות האם ההשפעה של הראייה קיימת גם בתנאי שדה, בתנאי הראייה האופייניים לשטח המחקר, ואנחנו מתמקדים גם בהשפעה של הראייה על חלחול המים ועל לחות הקרקע, וגם על הרכב החברה המיקרוביאלית בקרום. אז זהו, אני רק רוצה להודות לנטה ולרותם שלקחו חלק מאוד פעיל בניסוי הזה, ולגורמי המממנים, ולכם שהקשבתם, ואני אשמח לענות על שאלות. נבוא, תודה רבה. עמדת גם בזמנים, לא הצטברו אצלי בשלב זה שאלות, או לפחות אני לא רואה אותם, ההצגה הייתה ברורה ויפה, תודה רבה, ואם מישהו רוצה לשאול, יפנה ישירות לנבו ויעמיק את ידיעותיו. תודה. המרצה הבא הוא עומרי חסון, והוא יעלה אותנו מהרמה הנמוכה ומהקרקע אל העלונים וההשפעה של ראייה על הצהלון. עומרי, בבקשה. שלום לכולם. רק רגע, אני אעלה את המצגת. אז שלום לכולם, אני עומרי חסון, דוקטורנט במחלקה למדעי הצמח בפקולטה לחקלאות ברחובות ובמחלקה למשאבי טבע במכון וולקני. ב-12 דקות הקרובות אציג את המחקר שלי תחת הנחייתם של ז'וזה גרינצווייג וגיל אוסם. אחד החששות הגדולים שלי בתקופה זו הוא שאמבר הבת שלי עלולה להגיח מאחוריי בכל רגע ולשאול, אבא דזה, אז לפני שזה קורה, נתחיל מהשורה התחתונה. אלון מצוי הוא מין מפתח בחורש הים תיכוני. המצוי כיום, תחת איום משמעותי של הקת יובש ותמותה כתוצאה משינוי אקלים. בגבול התפוצה הדרומי של חורש אלון המצוי בישראל, המצוי בדרום שפלת יהודה סביב קו הגשם של 350 מילימטר בשנה, אוכלוסיית האלונים הבוגרים מוערכת כיום כקטנה מ-300 פרטים. לתמותת אלונים באזור זה תהיינה השלכות מרחיקות לכת על המערכת האקולוגית כולה, ועל המגוון הביולוגי הייחודי שמתקיים בתוכה, הכולל מינים רבים של צמחים ובעלי חיים.
אייל בקר היא היום אחד הכלים הבודדים הזמינים לצורך ניהול צומח טבעי באזורים יבשים. ולצורך בחינת הראייה, ראיית הבקר ככלי למיתון עקות יובש בעצי אלון מצוי בוגרים, אנחנו מבצעים מחקר בשפלת יהודה, בו אנחנו בוחנים את הקשר בין עוצמת הראייה ובין מבנה החורש ותפקוד העלונים לאורך מפל אקלימי. אז האם נמצאה השפעה חיובית על העלונים? כאן אני בכל זאת אשאיר משהו לסוף, ואתן לכם לקסוס ציפורניים ב-10 דקות שנותרו. אוקיי, זוהי מפת קווי גשם של השירות המטאורולוגי, המבוססת על ממוצעי משקעים של 30 שנים, ובה מוצגים אזורי המחקר בשפלת יהודה. האזור הצפוני נמצא בין קווי הגשם של 400 ו-450 מילימטר בשנה, הקווים הכחולים האלו. המרכזי נמצא בין 350 ל-400 מילימטר, והדרומי סביב קו הגשם של 350 מילימטר בשנה. אז מה באמת יהיה מצב העלונים תחת אקלים יבש יותר? התמונה הימנית היא של אלון בחורש טבעי בישראל, שמצב משק המים שלו הוא טוב. והתמונה השמאלית היא של אלון שסובל מעקת יובש, ויש לא מעט כאלו בישראל. השאלה החשובה היא, מה יהיה עתידם של העלונים בקצה הדרומי והיבש של החורש בישראל? אוקיי, אז מטרת המחקר היא ללמוד את ההשפעות של אקלים ושל ראיית בקר על משק המים, הגדילה והשרידות, מה שאנחנו קוראים התפקוד, של עצי אלון מצוי, בתור מין מפתח בחורש הים תיכוני. במילים אחרות, אנחנו מעוניינים לדעת האם ראיית בקר ממתנת את השפעת היובש על עצי אלון מצוי, והנחת המחקר היא שראייה אכן ממתנת את השפעות היובש על תפקוד העצים, דרך הפחתת התחרות מצד צמחייה שכנה, צמחייה מתחרה, ודרך צמצום שטח ההלווה של העצים עצמם. שטח המחקר פרוס כאמור על פני מפל אקלימי בשלושה אזורים מצפון לדרום. בכל אזור ישנם שלושה אתרים בהם עוצמות שונות של ראיית בקר. בכל אתר מתבצע מעקב אחר שישה עצים, אלו הנקודות הכתומות שניתן לראות אותם במפות, ונמדדים להם משתנים עמידים על מצבו של העץ וביצועיו. באחד מהאתרים הדרומיים מתבצע ניסוי מבוקר עם גדורות למניעת כניסת בקר. אתר זה הוא אחד מחורשי העלונים הדרומיים ביותר בישראל. מדובר באתר במפנה צפון מזרחי, ברום של כ-400 מטר מעל פני הים. מבנה החורש הוא דליל, והוא נשלט על ידי עצי אלון מצוי וברזית בינוני. אתר זה נבחר כאתר מוקד, בו נחקר בצורה נרחבת תפקוד העצים, ובאמצעות שימוש בגדורות נבחנת בו השפעת הראייה עליהם החל מ-2013. עכשיו ניגש לתוצאות שהתקבלו באתר הדרומי והמציאה. תחולת הרטיבות בקרקע המידע על חלק מסוים מזמינות המים לעצים, לפחות זו בשכבת הקרקע העליונה, נמצאה זהה בין טיפולי הראייה וללא הראייה בכל עונות השנה, הן בשנת 2018 שהייתה שנה יבשה, והן ב-2019 שהייתה גשומה. מוליכות הפיוניות, המידע על דיוט העצים, נמצאה שונה בין הטיפולים בשנה היבשה, אך איננה באה לידי ביטוי בשנת 2019, כמו שניתן לראות כאן, בשנה הגשומה. כאשר מדדנו את פוטנציאל המים בעצים לאורך היום, ראינו כי הם מתחילים את הפעילות שלהם, העצים מתחילים את הפעילות שלהם במצב די דומה, אך ככל שעקת היובש גוברת במהלך היום, מצב המים של העצים בטיפול ללא הראייה מידרדר במידה רבה יותר. בנוסף, נמצא כי שטח עלה ממוצע בעלים ללא הראייה גדול יותר מזה של העצים בראייה. תמונה דומה מתקבלת גם כאשר בוחנים את מסת העלים. לעלי העצים בטיפול הראייה הייתה מסה קטנה יותר. ולכן, כאשר בוחנים את שטח העלים הסגולי, מדד ה-LAI, מתקבלת תוצאה זהה בין שני הטיפולים. בנושא הצימוח, נמצא כי בין השנים 2013 עד 2019,
העצים בטיפול הראייה גבו כמעט במטר, ושטח חופתם גדל בכ-12.5 מטרים רבועים, בעוד שהעצים בטיפול ללא הראייה גבו פחות מ-40 סנטימטר, ושטח חופתם גדל ב-5.5 מטרים רבועים בלבד. אז אם אנחנו חוזרים לשורה התחתונה, האם נמצאה השפעה חיובית של הראייה על העלונים? בהחלט כן. המסר החשוב של ההרצאה הזו הוא שמשק המים והצימוח של עצי אלון בוגרים, הגדלים בחורש ים תיכוני יובשני, מושפעים בצורה חיובית מראיית בקר. דיברנו על כך שאלון מצוי נמצא תחת איום כתוצאה משינוי אקלים, על כך שאוכלוסיית העלונים הבוגרים בגבול התפוצה הדרומי היא קטנה מאוד, הזכרנו את זה שתמותת אלונים תגרור השלכות מרחיקות לכת על המערכת האקולוגית, וגם שראיית בקר היא היום כלי מרכזי לניהול צומח טבעי. נכון הוא גם שישנם מרכיבים נוספים במערכת שחשוב לבחון את הקשרים ביניהם, ועוד ייבחנו בהמשך, ונכון הוא גם שבעוד 50 או 100 שנים, כאשר, אם וכאשר התחזיות הקודרות לגבי שינוי אקלים אכן התרחשו, אז גם ראייה לא תעזור לעצים האלו. ונכון הוא גם שבנוסף, חורש האלון המצוי משולה, מאוים משילוב של קריטה וקיטוע, קריטה בעקבות פיתוח יישובים וקיטוע בין אוכלוסיות. אבל אם אנחנו מתמקדים בתוצאות המחקר הזה, אז המסר הברור שבעשורים הקרובים, ראיית בקר עשויה להיות כלי מרכזי במיתון הקוט יובש ובשיפור השרידות של מיני מפתח בחורשים ים תיכון, במיני מפתח, של מיני מפתח בחורשים ים תיכוניים יובשניים. ולסיום, אני רוצה להודות למשרד המדע על מימון המחקר, לאגודה לאקולוגיה וסביבה על הבמה שהם נותנים מדי שנה בוועידה השנתית, לריטה, למור ולשאר חברי המעבדה על עזרתם הרבה, ולכל החברים שעזרו במהלך הדרך. תודה רבה גם לכם על ההקשבה. אוקיי, אומרי תודה רבה. הרצאה מעניינת ומעוררה כמה שאלות. ראשית, יש לנו זמן, אז בוא תתייחס בתמצות. שאלו, האם בדקת את עומס הראייה? כלומר, אם אתה יכול להתייחס לעובדה שיותר פרות, אולי כבר תתחלנה לגרום, או יותר ראייה, יכולה להתחיל לגרום נזק לאלון, אם אתה יכול להתייחס לנושא? כן, בהחלט. אנחנו נמצאים בקשר רציף עם הבוקרים, ואנחנו יודעים את עומסי הראייה. לא הכנסתי את זה במצגת בגלל הזמן הקצר שיש, אבל אנחנו בהחלט נותנים חשיבות גבוהה לעומסים, ואנחנו בודקים את כל התפקוד וההשפעות שציינתי, בהתחשב בעומסיה, בעוצמות הראייה השונות. שאלה אחרת זה אם אתה חושב שצון, ראייה של צון על העלונים תיתן תגובה דומה. קטונתי, לא חקרתי מעולם צון. ממעט הידע שרכשתי בקריאה, אז אני חושב שלא, כי בעצם צורת הראייה היא שונה, והתנהלות הצון בשונה מהבקר בשטח היא אחרת, אבל נראה לי שזה לא המקום כרגע להיכנס לזה, ובטח לא כשאני לא חוקר את זה. שאלה אחרונה, בדקה האחרונה, מה אתה יכול להגיד לגבי המנגנון שמביא לתוצאה הזו, לקשר שבין ראייה לצימוח העלונים? אוקיי, אז זו שאלה מעולה, ולא כי אני לא יודע את התשובה, אלא כי היא מאוד מורכבת. כרגע, התוצאות שהצגתי הן בעצם תוצאות לא סופיות, יש לנו עוד מרכיבים נוספים, כמו שאמרתי, שאנחנו בודקים אותם. לדוגמה, בעניין הצימוח, אז עלתה תהייה מצד איזושהי חוקרת שאנחנו בקשרים איתה, שהעובדה שהעצים גבהו היא לא בהכרח מעידה על כך שמצב העץ טוב יותר, אלא אולי כי פשוט החופה ברחה למעלה. אז אלו דברים שאנחנו בוחנים היום, אנחנו בוחנים בנוסף את צפיפות ההלווה של העצים, דרך מדד ה-LAI, אנחנו בודקים משתנים נוספים שיעידו באמת האם הראייה באה לידי ביטוי בכל המדדים האלה, או רק בדברים מסוימים כמו גביעת העץ וגודל החופה.
יופי, אמרי, תודה רבה, ונבוא לשמוע את ההרצאה בשנה הבאה, לקבל תשובות להמשך. בשמחה, תודה. תודה, תודה. המרצה הבאה, למעשה, אירי שיינבאום, למעשה תיקח אותנו מהשאלות האלה למבט הרבה יותר רחב, גם המרצה הראשון וגם המרצה השני נשאלו על עומס ראייה ומה יהיה ראייה אופטימלית, ואיריס מכירה את הנושא ולקחה את זה באמת לרמה של קבלת החלטות סביבתיות, לנסות להגדיר מהי ראייה בת קיימה, מדברים על זה הרבה, בדרך כלל בלי להבין מה המשמעות ולרדת לעומק העניין. איריס, הבמה שלך. אז כמו שאבי הציג, בוקר טוב לכולם, כמו שאבי הציג, זה הנושא של המחקר שלי, הוא בשיתוף עם פרופסור עידו יצחקי ודוקטור זלמן הנקין. בעצם קיבלתי משימה לחשוב על נושא לפוסט, והתחלתי בחשיבה. אז אני, גם המאסטר שלי וגם הדוקטורט שלי התעסקו בסוגיות שקשורות למראה, והרבה שנים אני נמצאת בחוגים שקשורים למראה, ומה שלמדתי עד עכשיו זה שבעצם תחום המראה הוא תחום מאוד מורכב. הוא מולטי-דיסציפלינרי, מתקשר לקרקע, צומח, בעלי חיים, פוליטיקה, כלכלה, יש בו הכל. ומכורח זה הוא מעורר גם הרבה קונפליקטים, קונפליקטים בין האנשים, קונפליקטים בין גופים, קונפליקטים על סוגיות סביבתיות ואחרות. ובעצם היה לי איזשהו רצון לנסות להפחית את כמות הקונפליקטים. בנוסף, שטחי המראה מהווים אחוז מאוד גדול מהשטחים הפתוחים, בעולם מדברים על סביב 40%, במדינת ישראל 20%, זה אומר חמישית ממדינת ישראל, זה המון אחריות, ובעצם צריך להשכיל ולדעת איך לנהל את אותם שטחים. כל נושא הקיימות תמיד מאוד עניין אותי, ועל פי ה-FAO וארגונים וועידות עולמיות נוספות, השגת חקלאות מקיימת היא אחת המטרות החשובות ביותר לעתיד הקרוב, ובאמת בעולם מתחילים גם לדבר שעל נגזרת מזה, זה הראייה המקיימת, מתחילים לדבר על הנושאים האלה, או כבר התחילו. ולא רציתי לעשות איזשהו מחקר נקודתי, אלא מה שמתאים מאוד לדורנו, רציתי כאן ועכשיו והרבה, אז רציתי לעשות איזשהו מחקר שהוא יותר רחב, ושהוא ייתן לי הרבה תוצאות, אני יודעת שלהרבה אנשים יש תשובות, ובעצם רציתי לראות איך אני מאחדת את כל התשובות האלה. אז בעצם מטרת המחקר היא לנסות לקדם את נושא הקיימות בתחום המראה. מה שעשיתי הוא בעצם ערכתי שאלונים אינטרנטיים למומחים, וקיימתי רעיונות עם בוקרים, עם 30 בוקרים, ושאלתי שאלות שקשורות לנושאים כלליים, לנושא של ממשק ולנושאים שקשורים לרגולציה. זה כרטיס הביקור של הבוקרים, אני מביאה רק חלק מהדברים, כל הבוקרים עוסקים בראייה מעל 10 שנים, 73% מהם מעל 20 שנה, וזה כאן אולי מעורר גם איזושהי שאלה, האם יש דור המשך לתחום הזה, 50% בבעלות פרטית, 50% קיבוצית, רציתי שהעדרים יהיו עדרים גדולים יחסית, אז העדרים הם גדולים עם 150 ראש, ושאלתי את הבוקרים מאיפה הידע שלהם, אז מרביתם אמרו שהידע שלהם משולב מניסיון אישי וקורסים. זה מפת הרעיונות שלי, כאמור 30 בוקרים שראיינתי מכל האזורים בארץ שבהם קיימת ראיית בקר, והטיפוסי הצומח הם גם מסבונים, מעורב ומעוצב, ושימושי הקרקע הם יער, שטחי אש ושמורות טבע. מבחינת המומחים, אז ענו לי 65 מומחים, שאני חושבת שזה יפה, לא כולם צלחו את השאלון עד הסוף, אבל אפשר לראות כאן את המגוון של הגופים שענו לי, כאשר מרביתם הם אקולוגים ואנשים שמתעסקים בצומח. היה לי מאוד חשוב שיהיה להם איזושהי זיקה לתחום המראה, אז באמת 60% מהמשיבים ציינו כי הם בעלי זיקה גבוהה או גבוהה מאוד לתחום המראה, ו-24 מתוכם הם מומחים שהגדירו את עצמם כמנהלי שטח או בעלי תפקיד תכנוני אחר. אז קצת על התוצאות, רציתי הרבה, קיבלתי הרבה מאוד, ואני באמת אציג כאן רק כמה מהתוצאות שמראות איזשהם עקרונות שקיבלתי. חלק מהשאלות היו שאלות פתוחות, וחלק מהשאלות היו שאלות סגורות. לדוגמה, הצגתי איזשהו הגד, הראייה בארץ היא כלי ממשקי מרכזי בניהול השטחים הפתוחים, אז 97% מהבוקרים ענו לי, ו-71% מהמומחים הסכימו ברימה גבוהה או גבוהה מועד עם המשפט הזה.
בהמשך שאלתי אותם שאלה פתוחה, מהי חשיבות הראייה בעיניך? אז בעצם אני מציגה כאן בגרף את, זה הייתה שאלה פתוחה, בעצם הגדתי את כל התשובות, ובציר ה-Y כאן אפשר לראות את אחוז התשובות, בכחול תמיד יהיו המומחים, באדום הבוקרים, וקיבלתי שלל של תשובות, החל מצמצום סכנת שריפות, פתיחת חורש, חשיבות אקולוגית, חשיבות לאומית, שמירה מפני פולשים וכולי. בנוסף, נתתי להם רשימה של דברים שבעיניי הם חשובים, וביקשתי מהם לציין את הדבר החשוב ביותר בעיניהם, אז בכחול שוב המומחים, אז אפשר לראות ש-38% מהמומחים ציינו שצמצום סכנת שריפות, ו-21% מהמומחים חושבים שהראייה יש לה חשיבות אקולוגית, ואנחנו רואים בכתום שבעצם לבוקרים יש נקודת מבט אחרת. 48% חושבים שהראייה חשובה מבחינה לאומית, מבחינה אידיאולוגית ציונית. 26% זה מקור הפרנסה, חשבו, אמרו שהדבר הראשון הוא מקור הפרנסה, כלומר נקודת המבט שלהם היא כבר קצת שונה משל המומחים. שאלתי אותם עד כמה הם מסכימים עם המשפט הבא, שנושאים שקשורים לשמירת סביבה. אני לוקח בחשבון בניהול מבשק הראייה שלי את נושא שמירת הסביבה, כמעט 90% מהבוקרים טענו שהם לוקחים בחשבון את נושא שמירת הסביבה. כששאלתי אותם, אבל מה לגבי כלל המגדלים, אז רק 50% מהבוקרים אמרו שמרבית המגדלים לוקחים בחשבון בניהול מבשק הראייה את נושא שמירת הסביבה. המומחים טוענים שזה בערך היו סביב 10%. כלומר, אני לוקח בחשבון את נושא ממשק הראייה, נושא שמירת הסביבה, אבל החברים שלי קצת פחות. כששאלתי אותם האם קיים פער גדול בין דעת המומחים ואנשי השטח לבין הבוקרים מה העירייה מקיימת, 65% מהבוקרים ענו שהם מסכימים עם המשפט, ורק 38% מהמומחים. שאלתי אותם מהו לדעתך הגורם העיקרי הפוגע בשטחים הפתוחים, אז המומחים התייחסו לנושא של בינוי ופיתוח וניהול ראייה לא נכון. כאן אני חייבת לציין שאם פעם דיברו על ראייה, שראייה היא פוגעת בשטחים, דיברו במחקר יותר על ממשק שהוא לא נכון, או על ניהול של ראייה שהוא לא נכון. הבוקרים מתייחסים יותר למטיילים עם רכבי שטח ולכלוך ושריפות והצבא שהם אלה שפוגעים. מבחינת הממשק שאלתי שאלות מתי לצאת מהשטח, מתי להיכנס לחצר וכולי, אני לא אציג כאן את כל התשובות, אני אציג תשובה אחת, מה מבחינתך יכולים להיות הסמנים, האם ראייה בשטח מסוים היא ראייה חזקה מדי. אז אלה התשובות. כאשר אני יכולה לרכז את המומחים ולהגיד ש-80% מהמומחים התייחסו לנושאים אקולוגיים, כמו פגיעה בצומח מעוצה, 15%, פגיעה באושר ומגוון מינים ושינוי הרכב, ירידה בביומסה ויצרנות, פגיעה בקרקע. הבוקרים מביאים נקודת מבט קצת אחרת, כמו ירידה במצב הגופני של הפרות, פרות שאוכלות יותר זבל אפות, וגם התייחסו לנושא של ירידה בביומסה ויצרנות המרעה, כלומר 30% מהם מבינים שבמידה והראייה לא תהיה ראייה נכונה, תיפגע היצרנות של המרעה והם לא מעוניינים בזה, וגם הם מביאים איזושהי נקודת מבט אחרת שאפשר בעצם להתייחס ולעזר בה ברגע שאני רוצה להבין מה היא ראייה חזקה מדי. כששאלתי אותם את הבוקרים מה הבעיה הקשה ביותר איתה הם מתמודדים בניהול שטחי המרעה שבחוזה הראייה, הם התייחסו בעיקר לטרפות, רווחיות, טרור חקלאי, פריצת גדרות, כלומר, מרבית הדברים בכלל לא קשורים לנושא של ביצועים, לנושא של ניהול העדר, של ממשק העדר, וזה גם כן איזושהי נקודה לחשיבה. פרק נוסף היה בעניין של רגולציה, מי אחראי, איך אוכפים וכולי, שאלתי אותם עד כמה לדעתך קיימת התערבות בפועל מצד הרשויות בנושא שמירה על השטחים הפתוחים, שטחי המרעה, וכאן קיבלתי איזושהי התפלגות, גם הבוקרים וגם המומחים חושבים שקיימת התערבות, מרביתם חושבים שקיימת התערבות בינונית, ורציתי להביא קצת ציטוטים ממה שקיבלתי, כי זה בעצם מראה מה חושב השטח. אז מבחינת המומחים אמרו, תלוי אזור, לעתים קיימת התערבות רבה, לאו דווקא חיובית לממשק המרעה התקין. בשטחים שאינם מנוהלים על ידי קק"ל או רט"ג, אין כל פיקוח מקצועי על מצב השטח. כל הנושא מאוד טעון פוליטי, בפועל אין בקרה על טיב הראייה.
הבוקרים אומרו ככה, קיימת התערבות גדולה ולא עניינית, לא רואים את אינטרס המגדל בשום צורה, אני הפקח בשטח, אני העיניים של המקום שיעודדו אותנו, במקום זה מרגישים שלא רוצים אותנו. כמעט ולא קיימת התערבות גם כשיש פלישות. לפעמים עוזבים בשקט, לפעמים מתלבשים סתם על משהו, ואני צריך רק את מגב. אז אלה הדעות מהשטח. שאלתי אותם בנוסף, האם לדעתך צריך לשנות את רמת התערבות המוסדות בשמירה על השטחים הפתוחים? ו-90% מהמומחים ו-61% מהבוקרים אמרו שצריך להגדיל או להגדיל מאוד את רמת ההתערבות. כששאלתי אותם איך או מה השינוי שצריך להיות, אז המומחים אמרו שצריך להתקיים איזשהו דיאלוג בין הגוף המקצועי לבוקרים, להגדיר מטרות ומנגונני בקרה במקביל לשיח ובניית תוכנית ראייה. המומחים התייחסו לשיתוף והדרכה לצד הגברת אכיפה, בעיקר כלפי הפולשים, הפחתת בירוקרטיה לצד הגדלת תקציבים. אני חייבת לציין שכשהם דיברו על תקציבים, הם התייחסו בעיקר אם אתם רוצים שנצא מהשטח לפני, אז בואו תיתנו לנו קצת תקציב למזון משלים. אז כלומר, התקציבים לא היו סתם, תביאו לנו כסף, אלא אם אתם רוצים שנעשה משהו, אז אנחנו לא רוצים להפסיד, אנחנו רוצים להרוויח. אני אסכם ואומר שכאשר מדברים על קיימות, בדרך כלל מדברים על שלושה מעגלים של שילוב בין חברה, כלכלה וסביבה, וכאשר מדברים על חקלאות מקיימת, בעיקר מדברים על הקיום והתפקוד של המערכת לאורך זמן. בארצות הברית כבר עובדים על הנושא הזה של קיימות כמה שנים, והבאתי כאן ציטוט מההגדרה שלהם בעצם למה זה מראה בר קיימה. אז הם אומרים, מראה בר קיימה משפר את איכות הסביבה ואת בסיס המשאבים של המערכת האקולוגית תוך הספקת צרכי מזון לאדם, וכן משפר את איכות החיים של היצרנים והצרכנים מבחינה כלכלית. ואנחנו בעצם צריכים להבין איך אנחנו מתאימים את ההגדרה הזאת לארץ. אז אם אני אסכם לגבי מה הדרך שלנו כדי להשיג את הקיימות, אז דבר ראשון, ראיתי שקיים המון רצון לשיתוף, גם מצד המומחים וגם מצד הבוקרים, ורצון לאיזשהו שינוי. הם מבינים, והרבה מחקרים גם בעולם מדברים על זה, שברגע שיהיה איזשהו שיתוף ציבור, יהיה יותר רצון לבצע את הדברים, וגם הבוקרים וגם המומחים כל הזמן דיברו על העניין הזה של שיתוף. מבחינת מדיניות ותמיכות ותמריצים, יש צורך בחשיבה מערכתית. מדיניות התומכת ביצרנים, כלומר הבוקרים, תוך כדי התחשבות בסביבה. החקלאי צריך להיות מתוגמל על השירות שהוא מעניק לציבור הרחב, כגון נוף, מגוון מינים, אפילו שלא ניתן להגדיר להם ערך כספי ברור. וכאן אני רוצה להוסיף שבעצם אנחנו משתמשים בשירות הזה של הבוקרים, וברגע שהראייה מבחינתם לא תהיה כלכלית, מאוד יכול להיות שהם לא ירצו לקיים אותה, ואז בעצם נאבד את הכלי הזה, את השירות הזה שהם נותנים לנו, וצריך לנסות לראות איך אפשר לעזור ולתגמל אותם. מבחינת תכנון, אכיפה ובקרה, כשלב ראשון יש לקבוע יעדים לשימוש בשטח. היעדים יכולים להיות שונים מאתר לאתר, ובהתאם לכך תיגזר צורת הניהול. יש צורך בבקרה שהדבר אכן נעשה. מבחינת מחקר וניטור, הם צריכים להיות ארוכי טווח, כאשר הידע המצטבר מנתוני הניטור יוכל לתרום בעתיד לקבלת החלטות ולתוכניות ניהול, כולל צילום של השטח כדי לראות מה השתנה בו. ומבחינת הדרכה וחינוך, עזרה לבעלי העדרים מבחינת ניהול העדר, כלכלה ושמירת טבע, שוב, הרבה מחקרים מראים שברגע יהיה גם שיתוף של הציבור, אבל גם ברגע שהיחס של האדם לסביבה הוא מושפע ממה שהאדם חושב על הסביבה, וברגע שנראה את הצד הזה של שמירת הטבע, מאוד, ונעשה את זה בשיתוף, אז מאוד יכול להיות שהדעה שלהם תשתנה. אני רוצה לסכם ולהגיד שלראייה יש הרבה יתרונות, אבל יש גם חסרונות, או כמו ששמעתי מהרבה מומחים והבוקרים, יש מחיר, לא חסרונות, אלא הם קוראים לזה המחיר. המחיר שצריך לשלם בשביל לקבל את הראייה. וברגע שנלמד להקטין את המחיר הזה, מה טוב, ואם נשכיל לנהל ולדעת איך לנהל את השטחים הפתוחים האלה בצורה מיטבית, אז אשרנו ואשרי הדורות הבאים. ואני רוצה להודות כאן לכל הבוקרים והמומחים שהשתתפו בשאלון, ולמנחים שלי, לזלמן ולעידו. תודה רבה.
איריס, תודה רבה. הרצאה מעניינת. עלתה שאלה אחת, האם בדיבורים הרבים הבוקרים שמעת על מי מהם ששינה את אופי ניהול הראייה שלו לפי, בהתאם למפגשים והדרכות עם גורמי מקצוע? האם ראית פידבק בין הצדדים השונים, מומחים ובוקרים? כן. אני חייבת לציין שלא כל הבוקרים מגיעים לכל הפגישות האלה שעורכים המומחים, וצריך לחשוב אולי גם איך להנגיש את הצורה הזאת, את הידע הזה לבוקרים. כן אפשר לראות שיש להם כן חשיבה סביבתית, ולפעמים היא אולי לא תואמת את מה שהמומחים אומרים, אבל כן יש משהו מאחורי הדבר הזה. ובגלל זה אני חוזרת לכל העניין הזה של השיתוף. ברגע שהדברים, ברגע שיהיו ישיבות שמשותפות לבוקרים ולמומחים, ולא יטילו את הדברים האלה עליהם, אני בטוחה שהדברים יתנהלו בצורה הרבה יותר טובה. איריס, הרבה תודה. שמחתי לראות את ההרצאה. אני רוצה לסגור בהערה, מה שנקרא ממרום גילי, אני מכיר את התחום הזה מעל 30 שנה. כשנכנסתי אליו, זה היה תחום חקלאי, כלכלי, יצרני, קלאסי. וכל הדיבור הזה על שירותים וניהול שטחים פתוחים ותרומה, לא היה בשיח. וזה השתנה מול עינינו, ואיריס בעצם מסכמת לנו איפה זה עומד, ואני מניח שזה ימשיך בשלב הבא שנשמע בעתיד, ואני אגיד עוד מילה, שהיה ניסיון לשנות את החוק שנושאי הראייה מנוהל בארץ לפיו, שזה פקודת הרועים מימי המנדט הבריטי. ניסיון לעדכן אותו על בסיס הסתכלות בת קיימה, הוא לא צלח לא בגלל האקולוגיה מסיבות אחרות, אבל אנו רואים כאן נושא בהתהוות. תודה רבה איריס על התרומה. תודה, תודה. המרצה הבאה תמשיך בעצם באותה פתיחה רחבה של תחום הראייה והמראה, לירון עמדור, שבאה מעולם התכנון וניהול שטחים פתוחים, והיא תדבר על השימוש בעיזים בממשק שטחים פתוחים, שוב עם אותה הסתכלות רחבת מבט. לירון, הבמה שלך. תודה. אני מקווה שרואים את המצגת שלי, הכל בסדר? רואים בסדר גמור. מצוין. אז באמת זה ככה הרצאה שאני באמת מרגישה שהיא הרצאת המשך להרצאה מאוד מאוד מעניין של איריס. אני אציג פרויקט שעשינו, אני חוקרת במכון דשא באוניברסיטת תל אביב. אני אציג עבודה שאנחנו עשינו בעצם עבור רשות המרעה במשרד החקלאות, בתקציב של קרן שטחים פתוחים של רשות מקרקעי ישראל. כשבעצם אנחנו רצינו ככה לרדת לקרקע ולראות איך מתוך כל המערכת המאוד מאוד מורכבת שבה מתנהלת ראייה בישראל, אפשר בעצם לגזור כלי מדיניות מעשיים שאפשר ככה להמליץ לממשלה ליישם. התמקדנו בעיקר בראיית עיזים. עוד מעט אני אסביר את היתרונות היחסיים שיש לעיזים בהקשר של מניעת שריפות, שזה בעצם היה המוקד השני שלנו, אז אנחנו רצינו ככה לראות איך אפשר לעודד ראיית עיזים למטרות של ממשק, של שטחים פתוחים, וצמצום של סכנת שריפות. בעצם למחקר הזה היו שני מרכיבים, אחד זה המרכיב הכלכלי שאותו אני אציג היום, שזה היה עבודה שלנו כמכון דשא, ובנוסף היה איזשהו מרכיב תכנוני, כי צריך לעיזים שיהיה להם גם דירים ואפשרות חליבה וכל מיני דברים כאלה, אבל זה פרק נפרד, ובעצם אני מתארת לעצמי שבאיזשהו שלב אנחנו גם נפרסם את תוצאות המחקר, ואז אפשר יהיה גם לראות אותו. עכשיו בעצם לראיית עיזים, כמו שנאמר פה בהרצאות הקודמות, יש תרומה די חשובה לראייה בכלל, יש תרומה מאוד מאוד חשובה בצמצום עודפים של צומח בחורשים ויערות, אבל ספציפית עיזים הם תורמות, התרומה הייחודית שלהם זה שהן יכולות לאכול צומח מעוצה, כלומר את השיחים ואת הענפים הנמוכים של העצים.
מה שפרות וכבשים קצת פחות עושות, ויש פה בעצם את התרומה הייחודית, כי ברגע שיש איזושהי שריפה של הסבים בקומה הראשונה ככה של של החורש, אם השיחים הם דלילים יחסית, ואם אין הרבה ענפים בנמוכים של עצים, אז בעצם השריפה לא מתפשטת לצמרות, ויש פה תרומה מאוד מאוד חשובה. והרבה מאוד גופים שמנהלים שטחים פתוחים, קרן קיימת, רשות הטבע והגנים, מועצות אזוריות, יישובים כפריים, גם יישובים עירוניים שקרובים לאזורי חורש, מאוד היו רוצים עדרי עיזים, במיוחד אנחנו רואים את זה ככה בשנים האחרונות, אנחנו רוצים את הממשק הזה, אבל יש המון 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 חסמים, גם כלכליים, גם חברתיים, גם תכנוניים, שכרגע מונעים מהענף הזה להתפתח, וכמו שאמרתי, אני כרגע אדבר בעיקר על החסם הכלכלי, כי מה שצריך להבין זה שמנקודת המבט של מגדל העיזים, אם הוא מגדל אותם לטובת חלב, שזה המוצר המרכזי שעיזים מייצרות ויש לו שוק בישראל, כי מעט מאוד אנשים בארץ אוכלים בשר של עיזים, מנקודת המבט של המגדל עדיף לו להשאיר את העיזים בדיר, לא להוציא אותם בכלל למראה, יהיה להם הרבה הרבה יותר חלב מצד אחד, ומצד שני הוא לא יצטרך להוציא כל כך הרבה כסף על עלויות עבודה. ברגע שהוא מוציא אותם לראייה, הוא צריך להשתמש בעיזים מזן מקומי, מראש התפוקה שלהם היא פחות מחצי מהעיזים האירופאיות שהוא יכול לגדל בדיר, והוא צריך לשלם הרבה מאוד כסף עבור רועה שיסתובב עם העיזים. אז בעצם אם אנחנו רוצים להגיע למצב שהעיזים יוצאות החוצה, אנחנו צריכים לתת איזשהו פיצוי כלכלי על כל אובדן ההכנסות הזה. אז בעצם מה שאנחנו עשינו זה שני דברים. קודם כל, לפתח איזושהי שיטה שתעזור לנו לזהות איפה אנחנו צריכים ראיית עיזים, כי אם זה הולך לעלות לנו כסף, אז אנחנו צריכים להשתמש בזה, בכלי הזה בתבונה. לערוך איזשהו עומדן של העלות הנדרשת, וגם לעשות איזושהי השוואה לעלויות אלטרנטיביות, לראות האם המחיר הזה הוא משתלם למעשה. ועשינו את זה כחקר מקרה במשגב ובכרמל, כי פשוט יש שם יישובים שהם ממש סמוכים לחורשים. אז בעצם אמרנו, צריך את העיזים בעיקר בעיקר באזורי חיץ משלושה סוגים. אחד באזורים שהם מסביב ליישוב, שלפי התקנות של הכבאות, זה הוגדר כאיזושהי רדיוס ברוחב של 76 מטר, ששם צריך לעשות דילול מאוד מאוד רציני של הצמחייה, 76 מטר מסביב לגבול הבינוי של היישוב, ואזורי חיץ מסביב לדרכים מרכזיות, שבעצם יוכלו לשמש במקרה של חירום, לפעילויות כיבוי והצלה, שהכוחות לא פגעו בדרך, וכמובן אזורים בשטחים הפתוחים, שזה אזורים יותר גדולים, שבהם יש איזושהי מסה מאוד גדולה של צימוח, וקצב צימוח מאוד גדול, וגם שם אנחנו רוצים להכניס עיזים, לדלל את הצמחייה. אז בעצם עשינו פעם אחת מיפוי של אזורי החיץ האלה במערכת מידע גיאוגרפית, שזה ככה איש מחשב שיושב בחדר, ופעם שנייה בעצם יצאנו לשטח, ועשינו מיפוי של דפוסי הצמחייה, וגם הוספנו את זה כשכבה נוספת. אז אני מראה פה את המיפוי שנוגע לאזורים במשגב, מיפוי דומה עשינו גם בכרמל, אתם רואים פה את השטחים האדומים שהם שטחי החיץ בצידי דרכים, הסימונים הכתומים מסביב ליישובים זה אזורי החיץ מסביב ליישובים, וגם הסימונים הירוקים שזה בעצם מה שאנחנו זיהינו באותו מחקר שטח, באותו סקר שטח, אזורים שנדרשים לדילול של החורש והיער. ואז בעצם אחרי שאנחנו ממפים את הדברים האלה, את האזורים האלה במערכת מידע גיאוגרפית, אנחנו גם יכולים לחשב בכמה שטח מדובר, עבור כל אחד מהיישובים, אתם רואים פה את הטבלה עם הנתונים, ומתוך גודל השטח אנחנו גם יכולים לחשב כמה עיזים אנחנו צריכים, כי אנחנו יודעים ממחקרים אחרים שנעשו, שאותו לחץ ראייה גבוה, שאותו אנחנו צריכים בשביל ממש לדלל את החורש, הוא איזה אחד על חמישה דונם, אז ברגע שאנחנו יודעים שבממוצע ליישוב כפרי יש שטחי חיץ של בערך 400 דונם, אז אנחנו יודעים שמתוך זה צריך בערך 80 עיזים פר יישוב, עדר יישובים, אנחנו רוצים באמת שאותו יישוב כפרי יחזיק את העדר אצלו ובעצם יעזר בו כדי לתחזק את השטחים שמסביבו,
אני חייבת להגיד שזה עדר קטן יחסית. זאת אומרת, כיום ההגדרה של משרד החקלאות, כשהוא מתייחס לעדרים מסחריים, שאותם הוא גם נותן להם איזה שהם תמריצים, הוא מדבר על מינימום של 100 עיזים. אנחנו פה באים כבר עם מסקנה ראשונה שאומרת, תשמעו, בואו תתייחסו גם לעדרים קצת יותר קטנים, כי זה כנראה מה שהיישובים צריכים, הם לא צריכים מעבר לזה. עכשיו, כשאנחנו באים ושואלים, אוקיי, כמה צריך לשלם עבור שירותי ראייה, אז בעצם אנחנו פיתחנו תחשיבים עם מומחים של שירות ההדרכה והמקצוע של משרד החקלאות ושל העדר של רמת הנדיב, שבעצם חישבנו מהם ההכנסות של העדר, ובהכנסות האלה כללנו כבר את הסבסוד הקטן שקיים כיום לענף הזה, מהם ההוצאות בגידול, ואז גילינו בעצם שבכל אחד מהממשקים שאנחנו בוחנים, יש הפסד. זאת אומרת, אם המגדל מגדל אך ורק לטובת תפוקת בשר, שכמו שאמרתי, אין לו הרבה שוק, אז הוא מפסיד 170 אלף שקל בשנה, אם הוא מצליח לעשות חלב, אז הוא מפסיד, אבל רק 50 אלף שקל בשנה, אם הוא מצליח לגדל עיזים וכבשים ביחד, אז הוא מפסיד בערך 100 אלף שקל בשנה, תמיד יש פה איזשהו הפסד. כשאת ההפסד הזה בסוף אנחנו תרגמנו לאיזשהו הפסד שנתי לראש, כלומר לעז, שזה נע בין 850 שקל בשנה ל-260 שקל בשנה, ואותו הפסד לדונם, כן? כי אמרנו עז ממשקת 5 דונם, אז ההפסד הוא בין 170 ל-50 שקל לדונם, ועכשיו אנחנו כבר יכולים לקחת את הנתונים האלה ולהשוות אותם לאלטרנטיבה. זאת אומרת, האלטרנטיבה היא לדלל את החורש באמצעים מכניים, באמצעות גיזום, כיסוח, אולי אפילו ריסוס, שזה הכי, הכי, הכי פחות טוב. ופה יש לנו נתונים גם של רשות הטבע והגנים וגם של קרן קיימת, כמה עולה אותו דילול מכני. רשות הטבע והגנים מדברת על 400 שקל לדונם, קרן קיימת מדברת על בערך 200 שקל לדונם, ובעצם העלות של הפעלת עיזים לאותה מטרה היא הרבה יותר נמוכה. זאת אומרת, עיזים שיכולות גם להפיק חלב, זה בערך רבע מחיר, אז נכון שאנחנו נצטרך לשלם לרועה, אבל נצטרך לשלם לו הרבה פחות מאשר האלטרנטיבה. אנחנו יודעים שבמדינות אחרות, למשל באיחוד האירופי, אז יש סובסידיות מדינה לראיית עיזים. בארצות הברית יש אפילו מודלים בשוק הפרטי, שאנשים שיש להם שטחי קרקע פרטיים הם מאוד גדולים, אם זה חברות תעופה שיש להם שדה תעופה או משהו כזה, הם משלמים לרועי עיזים פשוט בשביל לעשות את הדילול של הצמחייה, ויש חברות מסחריות שמחזיקות עדרי עיזים אך ורק למטרות דילול, ומזה הן בעצם מתפרנסות, ואולי יש מה ללמוד מזה גם בארץ. הצעד הבא שאנחנו עשינו זה לחשב כמה זה יעלה ליישוב, ליישוב כפרי, עוד הפעם אמרנו, הם צריכים פחות או יותר 400 דונם, אנחנו ראינו שתלוי בממשק שאנחנו מדברים עליו ותלוי מה מייצרים בעדר, אם זה חלב או רק בשר, אבל העלות היא בין 20-70 אלף שקל בשנה, זה די סביר, זאת אומרת, זה לא מיליונים על גבי מיליונים, כנראה שיישובים יכולים לעמוד בזה, אולי גם המועצות האזוריות, אולי גם משרד החקלאות יכול לתמרץ, אבל בכל מקרה זה הרבה הרבה פחות מאשר האלטרנטיבה של דילול באמצעים מכניים. עכשיו, אבל זיהינו פה איזשהו סוג של טרייד-אוף, בין המסלול שהוא זול כלכלית, שזה גידול עיזים שמייצרות גם חלב, לבין המסלול שהוא זול מבחינה רגולטיבית, כי אם העיזים צריכות לייצר חלב, אז קודם כל צריך להעמיד עבורן מכסות חלב, כי מדינת ישראל, הנושא של ייצור חלב הוא מוסדר במכסות, ויש על זה פיקוח ורגולציה. גם צריך לתת להם היתרי בנייה, כי אם הן מייצרות חלב, אז הן צריכות מכון חליבה, הן צריכות גישה למים, הן צריכות גישה לביוב, לחשמל וכדומה. ופה באמת אנחנו מחזירים את הכדור לגורמי הממשלה ואומרים, אוקיי, מה יותר פשוט מבחינתכם? להעמיד יותר תקציבים לטובת סבסוד של ראיית עיזים בלי ייצור חלב, או להגמיש את הרגולציה, ואז התקציבים יהיו יותר נמוכים, אבל גם פה יש מאמץ מבחינה מוסדית. זהו, התוצאות ממחישות את העלות של תמרוץ עיזים שהיא קיימת, אבל היא זולה יחסית לחלופה, את העובדה שצריך לתמרץ גם עדרים קטנים, לפעול להסרת חסמים לייצור חלב, כי זה האופציה שהיא הכי זולה מבחינה ציבורית,
ואיזשהו אתגר של איך מגשרים בין כל האנשים שנהנים מצד אחד מהראייה, ובין הרועים שמספקים אותה. המון המון תודות למשרד החקלאות ולקרן שטחים פתוחים ברמי, וועדת היגוי מאוד מאוד רחבה שליוותה את הפרויקט, ואנשי הרשויות המקומיות והיישובים הכפריים והרועים, ומכון דשא, וכל האנשים שעסקו בתחום. תודה. לירון, תודה רבה על זה ששמת לנו את הנושא המעניין והחשוב הזה בפרספקטיבה רחבה, מהחיה, דרך התושבים, המגדלים, הרגולטורים והכלכלנים, כי זה המציאות. שיש כאן שאלה, רגע, יש כאן כל מיני שאלות שחלקם תעני באופן ישיר, כי אני חושב שהם פחות מעניינים את כלל הציבור. יש שאלה לגבי התחשבים, האם זה כולל גם עלויות הקמה של דירים ומכוני חליבה? זה בתוך החישוב הכלכלי? כן, כן. כמובן, זה השקעות הון שמחשבים אותם לפי פחת לאורך שנים, אבל כן, בהחלט כן. ולגבי עדרים מקומיים מהאזור של יישובים שכנים, בעיקר מיעוטים, איך הסתכלתם על זה? אוקיי, אני חושבת שזה אחד מהפתרונות הכי חשובים. זאת אומרת, מצד אחד אנחנו רואים יישובים שיש בהם עדרים ואין להם איפה לראות, או שיש ראיית יתר כי יש כבר הרבה מאוד עדרים, ומצד שני יש יישובים אחרים שהם יישובים קהילתיים או עירוניים שאין בהם מגדלים, ובעצם אחד מהאתגרים זה איך לייצר את השידוך הזה בין איפה שיש את העדרים ואיפה שיש את השטחים. צריך לפתור פה לא מעט סוגיות ארגוניות, צריך לזכור שהקרקעות הן הרבה פעמים או קרקעות מדינה, ואז הן לא הקרקע של היישוב, הן קרקע של המדינה, צריך לעבור דרך המדינה. יש מקומות שיש בהם שטחים פרטיים, אז צריך גם לקבל את הסכמת בעלי הקרקע. זה באמת מורכב, יש פה באמת סוגיות מוסדיות מאוד מאוד מורכבות. כמו שאמרנו בהרצאה של איריס, קרוב לוודאי עוד נשמע על זה בעתיד, והלוואי ונשמע בצד החיובי, שזה אכן התחבר כל הקטעי פאזל המורכבים האלה. תודה רבה. אנחנו עוברים למרצה הבא, אורי סגב, אורי וגיא דוברת. הם מורידים, מחזירים אותנו לקר המרעה הפעיל של גידול בעלי חיים, בעיקר בקר, ומתייחסים לשינויי צומח בתוכו, דרך ההסתכלות על קוצים. אורי מדבר אני מניח, אני לא רואה אותו. אני אתחיל, צהריים טובים לכולם. שלום, שמי אורי סגב, אני פוסט-דוקטורנט במעבדה של גיא דוברת. אני אציג היום ניתוח של נתונים שנאספו במסגרת מחקר ארוך טווח, שעוסק בשינויים ובתפוצה של קוצים חד-שנתיים גדולים, תחת לחצי ראייה שונים, וממשק שכולל תוספת מזון. לחצי ראייה, כן. מה קורה? שומעים אותי? שומעים, כן. ומה שקורה עם מולד? רק רגע. נסרב לעבור. או, אוקיי. עכשיו, צמחים? רק רגע. סליחה. צמחים שנושאים קוצים באחד מיותר, אחד או יותר מחלקי הצמח העל-קרקעיים, נפוצים במגוון של בתי גידול בישראל, וקוצניות בצמחים היא תכונה שמספקת בעיקר, ולא רק, הגנה מפני ראיית חולייתנים, והיא צפויה להיות תחת ברירה חיובית. בתנאים של לחץ ראייה. באיור שלפניכם את ההתפלגות לפי משפחות של מינים קוצניים חד-שנתיים שמופיעים בארץ. שימו לב למשפחת המורכבים שמסומנת פה בנתח של המסומן באדום, שכוללת 38% מהמינים החד-שנתיים הקוצניים בישראל. אז מה בעצם הקשר בין צמחים קוצניים ושטחי מרעה? או במילה לשאול,
למה אנחנו בעצם לא רוצים, לא מעוניינים בקוצים בשטחי המראה? בגדול, צמחים קוצניים פוגעים באיכות ובמראית בשטחים שמשמשים לגידול בקר, בגלל שרוב חלקי הצמח על קרקעים מכוסים בקוצים, והם גם בעלי תכולה, אותם צמחים הם בעלי תכולה גבוהה של לגנין וסיבים, הם נאכלים פחות על ידי הבקר. כמובן שיש מינים שנאכלים יותר ומינים שנאכלים פחות. אני רוצה להדגיש שמדובר במאגרים גדולים מאוד של חנקן וחלבון, שבעצם כלואים בתוך, בקבוצה הזאת של הקוצים החד שנתיים, והם מוזמינים לבקר במראה. חלק מהמינים הקוצניים החד שנתיים פורחים וממשיכים לגדול גם בחודשי הקיץ, שזו תקופה שבה רוב החד שנתיים במראה כבר קמלו והתייבשו. רבים ממיני הצמחים החד שנתיים הם בעלי יכולת משופרת לתפוס, לתפיסת משאבי קרקע, יחסית למיני הסבוניים אחרים בחברת הצמחים במראה. נוצר איזשהו מצב שבו מיני הסבוניים חד שנתיים על ידי הבקר, בעיקר ממשפחת הדגנים, נדחקים תחרותית על ידי אותם מינים קוצניים. ולבסוף, מה שגם הייתה פה הצעות אחרות, קצב הפירוק האיטי של קמל הקוצים והצטברות של חומר צמחי יבש בצורת עומדים זקופים קוצניים, מגדילה את סכנת השריפות בשטחי המראה בעונה היבשה. המחקר... אוקיי. מה ידוע לנו על ההשפעות של ראיית על שפע ופיזור קוצים חד שנתיים? מחקרים שבדקו את השפעת הראייה על קוצים במראה, מצאו שיש עלייה בשכיחות קוצים עם העלייה בעוצמות הראייה, וכשהחל המוקדם בעונה, מדובר על מחקרים של, למשל, מאמר של נוי מאיר וחובריו מ-89, או שטרנברג וחובריו מ-2000 וגם מ-2015. אבל מה שלא נעשה בצורה מקיפה עד היום הוא הערכה של ביומסת הקוצים חד שנתיים ודגם השינוי שלה לאורך זמן. המחקר תוכנן כדי לנסות ולהבין את יחסי הגומלין, את האינטראקציות בין הקבוצה האקולוגית הפונקציונלית החשובה הזאת של הקוצים החד שנתיים, ושינויים מערכתיים שמתרחשים ביצרנות ובמחזור הנוטריאנטים בשטחי המראה. המטרות הספציפיות של המחקר, הערכה של התרומה קוצים חד שנתיים ליצרנות מערכת המראה, כפי שמתבטאת בצמחית, ניתוח של... בשפע ובתפוצה של מיני קוצים חד שנתיים דומיננטיים תחת לחצי ראייה שונים ותחת ממשק שכולל תוספת מזון בצורת זבל של עופות, וזיהוי, לבסוף זיהוי והשפעה, זיהוי ההשפעה של מדדי אקלים עונתיים על תנודות בכיסוי וביומסה של הקוצים החד שנתיים בשטחי המראה. אני אתרכז בשני מינים של קוצים חד שנתיים ממשפחת המורכבים. שני המינים האלה דומיננטיים מאוד בשטחי צפון הארץ. מדובר על, מימין אתם רואים את תמונות של הקורטם המכחיל, קרטמוס גלאוקוס, ומשמאל את הכוח העקוד, סקולימוס מקיולטוס. עכשיו, ככה זה נראה בשטח, שבקהל יכולים להבחין בפרה שלמה שאת הולכת פה לאיבוד בתוך היער הזה של הקוצים. אפשר להתרשם מהצפיפות ומהגובה של עומדי הכוח היבשים, שזה מה שאנחנו רואים בתמונה, שנשארו בשטח המראה מהעונה שעברה. העומדים האלה יכולים גם להגיע לגובה של 1.5 מטר ויותר. המחקר מבוסס על ניתוח נתונים, בין היתר, על ניתוח של נתונים היסטוריים שנאספו במסגרת ניסוי אקולוגי ארוך טווח, שנערך בחוות המחקר כרד הכי, בשנים 2004 עד 2018. עונת הגידול הצמחי באקלים באזור הוא ים תיכוני, עונת הגידול הצמחי באזור נמשכת בדרך כלל מנובמבר, בערך מנובמבר ועד אפריל, והיא תלויה בתזמון ובמשקעים. עונת הראייה נמשכת בערך מינואר ועד סוף אוגוסט. הראייה מנוהלת בצפיפויות, החלקות שונות נחשפות ללחצי ראייה שונים שנה אחר שנה. בחודשי הקיץ, הפרות בשטח מקבלות תוספת של מזון שהוא עשיר בחנקן בצורת זבל עופות.
עוד נקודה חשובה זה שהפרות נוטות להתקבץ מן הסתם סביב אותה נקודות האכלה, רק הסביבן היא עשירה מאוד בנוטריאנטים, למשל חנקן, זרחן ואשלגן, בגלל הצטברות של ההפרשות של הפרות ושל זבל העופות שפח ספיל אובר מחוץ לאותם מבוסי האכלה. אם נעבור לתוצאות, הגרף הבא מתאר את השינוי בביומסת הצמחים הקוצניים באחוזים על ציר ה-Y לאורך זמן. אפשר לראות מגמה ברורה של עלייה בחלק היחסי של ביומסת הצמחים מתוך כלל הביומסה הצמחית במהלך 15 שנות הדגימה. משהו שחשוב לציין זה שכל הביומסה שלהן מבוסס הניתוח הזה, הם לא נעשו בכל מרחב החלקות, אלא על חתכים שנבחרו לאורך גרדיאנט מרחק מנקודת ההזנה בחלק הניסוי. הגרף הבא מציג את השינוי בכיסוי על ציר ה-Y, את השינוי בכיסוי של שני מיני הקוצים הדומיננטיים במערכת, הקורטם המכחיל בגרף משמאל, והכוח העקוד בגרף מימין. השינוי בכיסויים מוצג כנגד המרחק מנקודת ההזנה במטרים, כמו שאתם רואים, 300, 400 ו-500 מטר. בקורטם לא נמצאה השפעה מובהקת של עוצמת הראייה, לכן אחוז הכיסוי מוצג רק כנגד המרחק מנקודת ההזנה. בכוח מוצג השינוי בכיסוי בתגובה לחשיפה לצפיפות פרות גבוהה, זה הקופסאות הריקות ללא המילוי, ולצפיפות פרות בינונית, הקופסאות עם דגם הפסים. נמצאה השפעה מובהקת של המרחק מנקודת ההזנה על שני מיני הקוצים, אך כאמור צפיפות הפרות השפיעה רק על כיסוי הכוח, עם עלייה מובהקת בכיסוי של, בכיסוי תחת צפיפות פרות גבוהה. ושימו לב גם ששני המינים נבדלים במגמת השינוי יחסית למרחק מנקודת ההזנה. הכיסוי של הקורטם בגרף השמאלי עולה עם המרחק מנקודת ההזנה, והכוח יורד עם העלייה במרחק. הגרף הזה מציג את השינוי בביומסה של שני מיני הקוצים על ציר ה-Y, שוב, כנגד כמו שראינו באחוז הכיסוי, רק מנקודת ההזנה, תחת עוצמת ראייה גבוהה, שוב, הקופסאות ללא מילוי, ותחת עוצמת ראייה בינונית, עם המילוי פסים. מבחינת הכוח, לדגם שראינו בכיסוי, בשינוי בכיסוי, כלומר, יש ירידה בביומסה עם העלייה במרחק מתחנת ההזנה, הגדולה יותר תחת עוצמת גבוהה. בקורטם אנחנו רואים מגמה הפוכה, גם בהשפעה החיובית של המרחק מתחנת ההזנה על הביומסה, וגם בהשפעה ההפוכה של עוצמת הראייה, כלומר, ערכים גבוהים של ביומסה תחת עוצמת ראייה בינונית דווקא, ולא גבוהה כוח. אם אני רוצה לסכם את ההשפעות של לחץ הראייה והמרחק מנקודת ההזנה על הכיסוי וביומסה של שני מיני הקוצים האלה, על הכוח והקורטם, אפשר לראות שלחץ ראייה לא השפיע על כיסוי הקורטם. דווקא לחץ ראייה בינוני גרם לעלייה בביומסה. בכוח העקוד, לחץ ראייה גבוה גרם לעלייה בכיסוי ובביומסה, ובהשפעה של המרחק אנחנו גם ראינו מגמות הפוכות בין שני מיני הקוצים, העלייה במרחק מנקודת ההזנה השפיעה בצורה חיובית על הכיסוי, של הקורטם, ובצורה שלילית על הכיסוי והביומסה של הכוח. אנחנו השתמשנו גם בתהליך של בניית מודל בשלבים, Forward Stepwise Model Building, ובקריטריון AICC, כדי למצוא את המודל היחסי ביותר למערכת שלנו. עבור הקורטם, משתנה ממשק ואקלים שחזו בצורה מיטבית את ההבדלים בביומסה, היו כפי שאפשר לראות באיור הימני, באיור מימין, שני משתני הממשק, עוצמת הראייה והמרחק מנקודת ההזנה, שהשפיעו בצורה יחסית דומה, והלחות היחסית המינימלית הממוצעת. משתני הממשק והאקלים שחזו בצורה מיטבית את ההבדלים בביומסת הכוח, כללו את המרחק מנקודת ההזנה, ובמידה פחותה קצת יותר, עוצמת הראייה והלחות היחסית המקסימלית הממוצעת.
לסיכום, אנחנו, אני מקווה שהתרשמתם מהרמה של העלייה ויצרנות הקוצים החד שנתיים במערכת, שבא לידי ביטוי בחלק היחסי של ביומס, בעלייה בחלק היחסי של ביומסת הקוצים לאורך זמן. עוד אנחנו ראינו שלממשק הראייה ולמשטר ההזנה יש השפעה גדולה מאוד על הפיזור והיצרנות של שני מיני הקוצים הדומיננטיים האלה בשטחי המראה. המערכת הזאת היא מערכת מורכבת. אחד הביטויים למורכבות זה שהמינים דומיננטיים ששייכים לאותה קבוצה אקולוגית פונקציונלית, מציגים מגמות הפוכות, תגובה לעוצמת הראייה, לפיזור ההטרוגני של נוטריאנטים בקרקע, וגם במשתני אקלים שונים. המחקר מדגיש את החשיבות של ניהול ממשק עם לקוצים חד-שנתיים בשטחי מראי ים תיכוניים, לצורך שיפור ואיכות כמות המראית, פועל יוצא את כושר הנסיעה של השטח. מבחינת ממשק הטיפול בשטחי המראה, יש מקום לשקול הורדה של לחצה, וגם טיפול נקודתי מושכל בהדברה מכוונת. בהנחה שמיני הקוצים הדומיננטיים במערכת יש להם בנק זרעים חולף ולא מתמיד. מבחינת תוכניות להמשך, אנחנו בעיצומו של מחקר שיאפשר הבנה טובה יותר של התהליכים והמנגנונים שעומדים בבסיס הדגמים שאותם ראינו היום. כלומר, עלייה ביצרנות הקוצים לאורך זמן וההבדלים בין הקורתם לכוח. המחקר הזה יבדוק ישירות, בודק ישירות את תחולת הנוטים בקרקע ובצמחייה במהלך השנה, כפונקציה של המרחק מנקודת ההזנה והשונים. זהו, אני רציתי... תודה רבה. רציתי להודות לכם על ההקשבה. 100%. תודה לך על ההרצאה והחידושים. עלתה פה שאלה, האם יש אכילה משמעותית על ידי הפרות של איזה ממיני הקוצים האלו? אז הקוצים האלה, הם בעצם, יש שלבי ההתפתחות שלהם, יש שלב של שושנת עלים, יש את הנביטה, ואז שלב של שושנת עלים, שגם השושנת העלים הזאת מכוסה חלקית בקוצים. חלק מה... עדיין לא יודעים בדיוק זה איזה אחוז של האכילה נעשה באיזה שלבים פנולוגיים של ברור שכשהקוצים האלה גדלים, אחרי שלב שושנת העלים, כשיש לנו את העמוד הקוצני, אז יש פחות אכילה על ידי הבקר, אם בכלל, ובוודאי כשהקוצים האלה יבשים, אז אין מצב של אכילה על ידי הבקר. אבל אם תקטינו את לחץ הריאה, יאכלו פחות משושנות העלים. אולי זה לא טוב בנושא הזה. מורכבות המערכת. כמו שאמרתי, המערכת הזאת מורכבת, כן. טוב, אנחנו צריכים לרוץ. אורי, תודה רבה. בבקשה. אנחנו מתקרבים להרצאה האחרונה של שי אדר, ששוב יחזיר אותנו כמו ההרצאה של אורי, להארדקור של נושא המראה, כמות ואיכות המראית, המזון שהאזור, שהשטח נותן, אבל הוא יעשה את זה בעזרת כלים של חישה מרחוק, זאת אומרת, הוא יקרב אותנו לתוך המערכת, אבל בהסתכלות מרחוק. שי, בבקשה. שלום לכולם, שומעים אותי? רואים אותי? שומעים. מעולה, תודה רבה. אז אני שי, ואני אציג לכם את המחקר שלנו שנמצא בעיצומו כחלק מפרויקט הדוקטורט שלי. בהנחיית פרופסור מרסלו שטרנברג מאוניברסיטת תל אביב ודוקטור טריז פז קגן ודוקטור אלי ארגמן ממכון וולקני. אז באמת אחרי שנהננו מהרצאות טובות מאוד שמראות לנו את כל מורכבות המערכת, אני מקווה לתת לכם איזשהו מבט כללי רחב ועם היבטים טכנולוגיים מעניינים לבחון את השאלות שמוצגות פה היום. אז כמו שכבר אמרו רבים לפניי, שטחי מראה ברחבי העולם מכסים שטח נכבד מהפלנטה, ואנחנו רוצים לנצל אותם בצורה בת קיימה, גם בשביל לנצל את השטח מבחינה כלכלית כמה שיותר טוב, וגם כדי לא לפגוע בשטח ולגרום לדגרדציה שהיא בלתי הפיכה. אם אפשר להציג עכשיו את הסרטון שהבאתי, זה יהיה ממש נחמד.
יש אפשרות? מעולה, אני מקווה שרואים אותו טוב. אז עכשיו אנחנו טסים כ-50 מטר מעל חוות המחקר בקרי דשא. זה סרטון שצולם עם הרחפן, שצילם אלי. חוץ מזה שזה סרטון יפה מאוד, וזה כיף להמחיש את הטכנולוגיה וכמה שזה מגניב, אני רוצה להמחיש לכם פה כמה שהשטח הוא הטרוגני, גם מבחינת הטופוגרפיה שלו, וגם מבחינת כיסוי השטח. כלומר, השטח הזה הוא מאוד הטרוגני מבחינת סלע, קרקע וצמחייה במהלך השנה, מה שמקשה בעצם על ניטור באמצעים של חישה מרחוק. אנחנו, בניגוד לשדה חקלאי, למשל, שהייתי יכול, שהוא מחוסה כולו ביבול או בתוצר שאני רוצה, היבול בשטח כזה הוא למעשה ספורדי, מפוזר וקשה לניטור. זה, אם אפשר להחזיר את המצגת שלי, אני יודע. אני צריך ללחוץ שוב שייר סקרין, או שזה יעבור אליי? נעשה שוב. הלאה. אוקיי. אז, כשאנחנו מדברים על, על הערכה של שטחי מרעה של הצמחייה, אנחנו בעצם מדברים על שני היבטים שכבר הוצגו פה. הראשון והאינטואיטיבי זה בעצם כמות היבול, כלומר כמה ביומסה יבשה יוצאת מהאדמה בשטח נתון, ואנחנו מדברים גם על איכות המרעית. גם הערכים התזונתיים, כמו נעקלות, חלבון וסיבים, וגם הרכב המינים, כמו שהוצג יפה מאוד לפניי. כלומר, המשמעות האקולוגית והרווחית של קוצים בשדה היא שונה מאוד מהמשמעות של רחבי עלים או של דגניים. אז ניטור של הרכב מינים ושל איכות הוא חשוב לא פחות משל כמות. אם אנחנו מדברים על כמות ואיכות ואיך שהם משתנים במהלך עונת הגידול, אז אנחנו בעצם מדברים על שני סינוסואידים שהם לא חופפים. כלומר, אחרי שהגשמים מתחילים, בעצם מתחילה נביטה והביומסה צפויה לעלות, כמו שרואים בגרף התחתון, ה-solid line, ואם כשעונת הגידול ממשיכה, בעצם תחולה של חלבון ומוחלפת במולקולות מבניות, כמו לגנין וסיבים, בעצם איכות המרעית, שנמדדת כאחוז החלבון והנעקלות, יורדת ככל שהצמח מתבגר. מה שמוביל לשני סינוסואידים כאלה שהם לא בדיוק חופפים. אז המטרה שלנו במחקר באופן כללי היא קודם כל להעריך את כמות המרעית בשטחים בצורה מהימנה, בקנה מידה רחב, לאחר מכן להעריך את איכות המרעית מבחינת כל ההיבטים שלה, כלומר גם ערכים תזונתיים וגם הרכב המינים, וזה בשביל, זה באופן, המטרה הסופית של המחקר בעצם לנסות להבין בקנה מידה רחב מה הם מאפיינים, מה הסביבתיים והניהוליים, כלומר האינטראקציה בין איך שאנחנו מנהלים את הצאן והבקר בשטחי המרעה לבין הטופוגרפיה, לבין משתנים סביבתיים כדי למטב ולתת ייעוץ לקבלת החלטות נכונה. אז אנחנו עובדים, הניסוי שלנו נערך בשתי חוות מחקר ארוכות טווח, קרי דשא כבר הוצגה לפניי על ידי אורי, אנחנו משתפים שם פעולה עם דוקטור גיא דוברת ודוקטור זלמן הנקין. אנחנו עובדים בשלוש חלקות שנבדלות לחצי הראייה שלהם, חלקה אקולוגית ללא ראייה, ראייה אינטנסיבית וראייה מתונה. במגדה, בדרום, ליד אופקים, אנחנו גם עובדים בשלושה לחצי ראייה שונים, שם הראייה היא על ידי צאן. האתרים גם נבדלים, הם נמצאים בעצם על איזשהו מפל משקעים, ככה שאנחנו יכולים לראות את ההבדלים בין האתרים מהבחינה הזאת. אוקיי, אז אני רוצה להראות לכם קצת איך האתרים נראים, אז זו חוות המחקר במגדה, היא נראית כמעט כמו חווה חקלאית מבחינת ההומוגניות שלה. כלומר, זה איך שהחווה נראית כשאנחנו מבקרים בחלק מהזמן. הכל שטוח ומלא בצמחייה. לעומת זאת, החווה בקרי דשא היא הטרוגנית, טופוגרפית ומבחינת כיסוי שטח. אוקיי, אז, מה אנחנו בעצם עושים? מה שעשינו בשנתיים האחרונות זה שביקרנו בחלקות 5 פעמים בסך הכל, וקצרנו צמחייה מריבועים של חצי מטר על חצי מטר. לקחנו דגימות, זה האימות הקרקעי שלנו. את המדידות הקרקעיות האלה שכוללות ביומסה, הרכב המינים וערכים תזונתיים, אנחנו מצליבים עם נתוני לוויין,
כלומר, המטרה האולטימטיבית היא למפות הכל באמצעות תצלומי לוויין שהם בקנה מידה רחב והם חינמים, וכדי לעשות את זה בצורה מהימנה, הכרחי להשתמש בתצלומי רחפן כשלב ביניים. כלומר, תצלומי הלוויין, בשביל הלוויין שאנחנו משתמשים בו הוא הלוויין ונוס, לא יודע אם אתם מכירים, שיתוף פעולה ישראלי-צרפתי, לוויין ששוגר לפני כשנתיים ומשהו. הלוויין הזה מצלם תמיד באותו כיוון הסתכלות, פעם ביומיים, ויש לו 12 סנסורים באורכי גל שונים, שחלק מהם באינפרד, והם מאוד מאוד עוזרים, אינדיקטיביים לגבי מצב הצמחי, יש אינדקסים של עקת מים או כמות צמחייה וכו'. אז הוא לוויין שמאוד מתאים לניטור שהוא ברזולוציה גבוהה בזמן ובמרחב. הרזולוציה המרחבית של הלוויין, כמו שכתוב פה, היא 5 מטר לפיקסל, שזה יחסית ללוויין טוב מאוד, אבל אם משווים את זה לרחפן, זה עולם אחר לגמרי, של 2 סנטימטר לפיקסל. זה תצלומים מאוד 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 טובים. תצומי הרחפן, הרחפן באמצעות טכנולוגיה של Structure for Motion, בעצם מצלם סדרה של הרבה מאוד תמונות חופפות, שניתן ליישר ולבנות מהם אורטופות או תמונה מיושרת, וניתן לבנות מודל תלת מימדי מאוד מדויק של החלקה, כלומר מבחינה טופוגרפית. אז משמאל אנחנו רואים שתי אדמאות לוויין ונוס מעל קרי דשק, קצת צפונית לכינרת, ככה זה נראה בחורף ובקיץ, עונתיות מאוד חזקה. מצד ימין אנחנו יכולים לראות תוצרים של הרחפן של אותן חלקות. חלקה אקולוגית וחלקה 4 ו-5 שהן חלקות תחת ראייה, ומודל תלת מימדים מאוד מדויק של החלקות. אז זה סך הכל ה-workflow, זה לא שקף כל כך יפה, אז אני לא אתעכב עליו הרבה. אנחנו כרגע נמצאים באזור השמאלי בערכת ביומסה. אז מה שאני רוצה להראות זה שהערכת ביומסה היא כוללת איזשהו פיוז'ן בין נתוני הרחפן לנתוני הלוויין, כאשר הרחפן בעיקר עוזר למסך פיקסלים מעורבים, עוזר להתגבר על ההטרוגניות של האתר. בעצם אם יש לי פיקסלים שיש בהם יותר מדי פרופורציה של קרקע או של אבן, שאינם צמחייה, אז אני יכול לדעת מתוך הרחפן. רק מתצלום לוויין אני לא אוכל לדעת. אז אני רוצה לדבר קצת על על התוצאות, על ground truthing, על מה שיש לנו עד עכשיו. קודם כל, כמות הביומסה שנוצרת בחלקות כתלות בראייה. בצד שמאל אנחנו רואים את קרי דשא ומצד ימין את מיגדה. כחול, אדום וירוק מייצגים את 3 לחצי הראייה השונים, ואנחנו רואים שכמו שהיינו יכולים לנחש, כמו שהיינו מצפים, לרוב אנחנו מוצאים יצרנות יותר גבוהה בשטחים בחלקות האקולוגיות, כלומר איפה שאין ראייה. אם אנחנו מדברים על הערכה של הביומסה באמצעות לוויין, אז הגישה הנאיבית, אולי הפשוטה הראשונית, היא לנסות למצוא קשר בין אינדקס ספקטרלי, למשל NDVI, NDVI זה האינדקס הלווייני הכי נפוץ, לבין כמות הביומסה שמוצאים בחלקות. אז בגרף הזה אנחנו בעצם רואים בשני האתרים, קרי דשא למעלה ומגדל למטה, תחת 3 לחצי ראייה שונים, כלומר ללא ראייה, ראייה מתונה וראייה גבוהה, מהו חוזק הקשר, קורלציה לינארית פשוטה, בין ה-NDVI לבין היצרנות השטח שבטח לסעידה. מה שאנחנו רואים זה שא', באתר ההטרוגני העליון קרי דשא הקורלציות הן הרבה יותר נמוכות, כלומר אנחנו מגיעים בחלקה האקולוגית שבה הקורלציה הכי גבוהה ל-R0.2, ואילו במיגדה אנחנו יכולים להגיע ל-0.5 באתר ההומוגני יותר. אבל כמו שאמרתי, זו גישה נאיבית ויחסית פשטנית, אז אפשר לשכלל אותה, באמצעות הרחפן. אז עכשיו אני רוצה להדגים לכם את האיכות של תצלום הרחפן, יש פה תמונה שלי מהרחפן, רואים אותי עם חולצה כפולה משמאל, תמונה מעל קרי דשא, בתמונות של רחפן אפשר לראות אנשים, סלעים, מכוניות, בניגוד לתצלום לוויין. מה שהרחפן, כמו שאמרתי, עוזר לנו לעשות, זה לסווג את כיסוי השטח, בעצם לספור פיקסלים מכיסויי שטח שונים, זה נעשה באמצעות Supervised Learning Classification, עשיתי את זה באמצעות תהליך שנקרא מקסימום לייקליהוד, ואפשר בעצם ליצור מפה תמטית ולדעת בדיוק מה אחוז כיסוי האבן, שטח, קרקע, בחלקה, בקנה מידה רחב מאוד, שזה פטנט טכנולוגי ממש יפה. עכשיו, מצד שמאל אנחנו יכולים לראות תמונה של החלקה האקולוגית בקרי דשא, בזום אין, אז הלוויין הזה יש לו יכולות אומנם מרשימות, אבל יש לו גם גבול, קל לראות את הפיקסלים, כלומר, כל פיקסל כזה של הלוויין, אם אני מלביש עליו את התמונה של הרחפן, כמו שרואים עכשיו, הוא בעצם תערובת של הרבה מאוד כיסוי קרקע. אז
פה מצד ימין אנחנו רואים את ה, בעצם את התחום של הפיקסלים של הלוויין שמוצג משמאל, ואנחנו רואים את זה בתמונת הרחפן. על זה אני יכול להלביש מסכה שתופסת רק את הצמחייה בעצם. כל מה שמוצג עכשיו בירוק זוהר כזה, זה בעצם רק הצמחייה, ואז אני יכול לראות בקלות באיזה פיקסלים יש לי תערובת גדולה מאוד של צמחייה, קרקע, סלע, ובאיזה פיקסלים, כמו מימין, יש לי פיקסל טהור של צמחייה שיכול להגדיל לי את הקורלציה ולהגדיל לי את העומדן, לשפר לי את העומדן של הביומסה. שי, שתי דקות. אוקיי, אז אני כבר מסיים. אז כרגע המחקר נמצא בעיצומו, אנחנו בעצם לקראת סוף השלב הראשון של מיפוי מהימן של ביומסה. זה, אלה תוצאות של מודל שנקרא Support Vector Machine, שיוצר רגרסיה בין 12 אורכי הגל לבין כמות הביומסה שמצאתי בחלקה. זה מודל שכולל אימון, טסט ווולידציה. אנחנו מקבלים כבר תוצאות מהימנות, ואנחנו עוד משחקים קצת עם הפרמטרים כדי לקבל תוצאות אפילו יותר טובות. אבל מיפוי של ביומסה זה דבר שהוא כבר עובד, ובקרוב נבצע פרדיקציות על אדמות שלמות של לוויין. השלבים הבאים בתהליך יהיו עומדן איכות באותה, בצורה דומה מאוד לביומסה, בעצם לקחת פרמטרים שקשורים לערכים תזונתיים ולהרכב המינים. הערכים התזונתיים שמוצגים פה זה נאכלות, סיבים וחלבון, ולקשר אותם לספקטרה של הלוויין, וגם הרכב המינים. אז פה אנחנו יכולים לראות שאת קבוצות פונקציונליות שונות בדגימות שנאספו במועדי דיגום השונים תחת לחצי ראייה שונים, ובמיוחד בקרי דשא אנחנו רואים פרופורציות גדולות מאוד של קוצים, כמו שהוצג לפני. אז המטרה האולטימטיבית פה היא לפתח איזשהו אינדקס כולל של הרכב מינים ושל ערכים זנתיים, שיהיה אפשר לשייך אותו למידע הלווייני, ולאחר מכן לקשר בין משתני אקלים ובין התנודתיות של בעיקר משקעים, לבין האינדקסים הספקטרליים האלה, כדי למפות בצורה מהימנה בשטחים גדולים, בלי להצטרך להסתובב ביערות הקוצים, כמו שאורי קינה קודם. זהו, אני אשמח מאוד לענות לכם על שאלות, ואני מקווה שתהיה לכם מעניין. תודה רבה לשי, רגע נפתח את הוידאו. ראיתי רק שאלה אחת, האם הכלים שלכם טובים גם למפות או למדוד קמל? צמחייה יבשה, או יש בעיה? קמל זה בעיה, אפשר לעשות את זה, אבל זה משהו שצריך לעשות אותו באופן יהודי. באמת מצאתי הרבה קמל, חומר צמחי עומד כזה של קוצים שנשארו משנה שעברה, זה משהו שראיתי בחלקות כשדגמתי. כדי... לא רק קוצים. כן, לא רק קוצים, אבל הקוצים היו הכי, התמונה הזו שהראה אורי של כמות ביומסה כזו ניכרת של קוצים, זה משהו שגם אני ראיתי והסתובבתי בחלקה כשזה היה וזה לא היה תענוג. קמל צריך להתייחס אליו באופן יהודי באמת. אני כרגע, לצורך הערכת היבול, בעצם התייחסתי אליו כלא יבול, בעצם כמשהו שאי אפשר לנצל אותו, אבל יש אפשרות כן לבצע קלסיפיקציות, במיוחד עם סנסורים עם הרבה אורכי גל, יש אפשרות למפות קמל, אם רוצים לעשות. מה שהבוקרים והבוקרות אומרים פה מאחורי הקלעים, זה שזה עבורם חלק מהמזון, ואני מניח שהם היו רוצים לדעת כמה יש במסגרת ההסתכלות הכוללת. אל תיקח את זה כהרחבה לעבודה שלך, אבל לידיעה כללית. אני רוצה לסגור את המושב הזה, להודות למרצים, אני חושב שקיבלנו פה מבט רחב על כל נושא הראייה מהמראית עצמה ותכונותיה, דרך קר המראה ושימושים לא חקלאיים, כל הקשר בין החקלאות לאקולוגיה, לניהול שטחים פתוחים, הודגם לנו. אני רוצה לומר למי שהיה איתנו שבסי היו לנו בין 90 ל-100 צופים, וזה הרבה מאוד לנושאים האלה, ואני מודה לכולם, ונמשיך להתראות בכנס באופן וירטואלי.